חזק, חזק, בשורות טובות, טובות. אמן. משהו עובד, איך אתם מרגישים? קודם כל בלי נדר, כותב רבי אברהם המלאך. יש פה עולה מצה, לא לדרוך עליהם, משוערים אותם. הוא אמר ששפחות של אדם כמותו בדין תפילה עולה לאדם. אפשר לשלוח שליח שלו. כן, כן, הוא היה נוהג לעשות לפני ספירת העומר, הוא היה עושה מקווה. תגיד לו, אני ממנה אותך שליח. אני ממנה אותך שליח. בא לקדמי ישראל, ואתה רוצה של השואה היא. רבי ישראל מצ'ורט קוב, הוא היה רבו של מרם שפירא מלובלין. אנחנו נכניס לספר תורה בצפת, יש דוגמה של ספר של... בא לדברי דוד, רבי דוד משה מצ'ורט. הוא קודם את הסיפור שלו, הוא נולד בשבוע. כלומר, אפשר זה דוד, אפשר זה משה. היה רבי צבי השמידי ליצ'וב נתן את השם הזה. אני מזכיר אותו משהו. כן, עטר צבי אמר, כלומר, אפשר זה דוד, אפשר זה משה, נקרא לו דוד משה. לטבול עילוי נשמתם, כן. אפשר לטבול עילוי נשמתם. כן, לטבול עילוי נשמת מישהו. מה לכוון הרבה? לכוון שהטבילה הזאת, אתה מזכה לו אותה שהוא יתעלה על ידה בעולם הבא. אליה. ואז זה מזכה אותו ויכול לפעול לך טובה הרבה בשמיים. הרב, אם נתבל, אדם שלא טוב, אתה בכוון עליו לטבילה? שאתה... אדם שלא טוב, לא הולך לטבול. כן, זה מרעיון טוב. אבל מה שצריך לכוון, זה שהוא ישלח אותך. בלי שהוא ישלח אותך. נגיד לו, הוא לא יבין. כי כבר עליו, אבל זה לא כמו שהוא ישלח אותו. רב אמר שבעל השם טוב פעל שמי שצם, שמי שטובות ויהיה לו לחוצות. שנייה, תפילה עולה לו למי. שמי שטובות בשבת, זה חייבת בו לא מוכן לו. כי זה נחשב כטעני. רב, מי שצריך לתפילה, מה? צדיק, לא מול הרב, צדיקי, רק תתפלמי שטובל. צדיק, צדיק, אתה מוכרים צנות.